זה מרגש לפתוח את הכנס השלישי שלנו באסטרטגיה. כל פעם אני נדהם, אני לא רוצה להגיד מופתע, אבל זה חוויה נהדרת לראות מה הסטודנטים, האמת בעיקר סטודנטיות שלנו, עושים עם מה שמלמדים פה אצלנו בהתמחות בקריית אונו, בהתמחות באסטרטגיה. אנחנו נשמע את רעות שישבה פה לפני שנתיים, נפל האסימון והפכה משכירה לעצמאית וקימה עסק מצליח. אנחנו נשמע את אביעד שהקים חברת סטארט-אפ על פי הכלים והמודלים שלמדנו פה. אנחנו נשמע את אילנית שתספר איך היא הובילה שינוי עמוק משמעותי בחברה קיימת והתמודדה עם תרבות ארגונית מעניינת. ומיכל שתספר איך היא עוזרת לאנשים באמצעות חשיבה אסטרטגית לטייב ולשבח את העסקים שלהם. בשבילי זה פסגת החלומות של כל מרצה, של כל מנהל תוכנית, לבוא ולראות מה אנשים עושים, איך הם הופכים רעיונות, מודלים, כלים לתכלס בשטח עם מספרים חיוביים. תענוג. טוב, אני ביקשתי עם עצמי לדבר כמה דקות, לעשות ככה את האינטרודקשן, את הפתיחה. אז אני רוצה לשתף אתכם בכמה מחשבות שיש לי על אסטרטגיה. אני רוצה לדבר ממש בקליפת אגוז קצת על המקרו, מה אני רואה, חושב שקורה באזורים שהתעניינתי בהם בערך בשבוע האחרון. אני רוצה לדבר על ענף, על מה שאנחנו קוראים בהתמחות מזו, איזושהי התבוננות שיש לי דרך חברות שאני מסתובב בהם, ונדמה לי שאולי משהו עומד לקרות. ועיקר הערב, אני בסך הכל מתאבן קטן, יעלו פה ארבעה אנשים, בעיניי כל אחד מדהים בפני עצמו, ויספרו על העולם שלהם, על הביזנס הקטן שלהם. ואתם יודעים שבלי להזכיר את המילה קרמשנית אני לא מסוגל. אז המעגלים הם נסגרים. אני את הבוקר פתחתי היום בשמונה, בבוקר נפגשתי, מי שמכיר את הקטע על האבחון ארגוני על קרמשנית, אז נפגשתי עם אותה אחת, עשינו עכשיו את החשבון מתי זה היה, זה היה בערך לפני 12 שנים, אז פגשתי את מיכל, אנחנו נפגשים מפעם לפעם וישבנו על קרמשנית, ובעודנו יושבים פתאום יש לי תפיחה על הכתף. זה סטודנט שלנו שלומד עכשיו ב-IMBA, והוא בא עם אשתו, הוא ממזרח ירושלים, הוא היה פה באזור, אז הוא זכר את הקטע על הקרמשנית ובא לווילהיים ואומר, תשמע, בדיוק אמרתי לאשתי שבטח בועז יהיה פה והנה אתה פה. אז כן, עכשיו כשאנחנו עושים יום פתוח או שאנחנו מציגים התמחויות, באים סטודנטים הרבה פעמים שתגיד, מה יצא לי מזה, מה אני יכול ללמוד. אז מי שהיה בכנס בשנה שעברה ושמע אותי אומר שאני חושב שלכל אחד צריכה להיות אסטרטגיה של עצמו לחיים, זאת אומרת ביום שבו אנחנו נחזיר ציוד, אז מה עשית, מה לא עשית, מה אתה יודע לדווח, אז זה בוודאי נכון לארגונים, כל ארגון, לא משנה מה הארגון. ואני תמיד אומר לסטודנטים, תראו, אני חושב שזה מאפשר לכם צמיחה אישית. ויושבת שם בקצה רוני, שהייתה פה בכנס הראשון, ואחד הדברים שאותי מאוד רגשי, זה שהיא סיפרה שבעקבות מהלך שהיא עשתה, הפכה להיות חברת הנהלה. אז אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. והדבר השני שאני אומר, זה אנחנו נותנים לכם משקפיים, שמאפשרות לכם לראות את המציאות ברזולוציות, שאולי אתה לא תראה אותם, כי יש לנו כל מיני זוגות משקפיים, ואנחנו באים מכל מיני תרבויות שונות, ויש כל מיני ניואנסים שיכולים לראות. אז אני רוצה להגיד כמה מילים על המקרו, אוקיי? מה לדעתי מטרידני, קצת במניה וקצת בדיפרסיה. זאת אומרת, החלק של המניה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל פורטר, שזה השם באסטרטגיה, היה פה בארץ לפני שבועיים שלושה. הסתבר לי, אני לא ידעתי, הוא עשה תוכנית אסטרטגית לירושלים, בתקופה שניר ברקת היה ראש עיריית ירושלים, ועכשיו ניר ברקת עצמאית הזמין אותו במימון שלו, של ניר ברקת, לעשות תוכנית אסטרטגית למדינת ישראל. ושראיתי את התוכנית, זה בעצם לקחת עקרונות של יתרונות יחסיים וכל מה שאנחנו מדברים ולומדים, ואיך מדינת ישראל יכולה למנף את עצמה. והוא בא עם תוכנית, מעניין לראות אם התוכנית הזאת תהפוך למציאות או לא, אני לא יודע, אבל הוא דיבר על שלושה אזורים במדינת ישראל שאפשר להשתמש ביתרון היחסי שלהם. הוא דיבר על הגולן והגליל, שאפשר לעשות שם טכנולוגיה ותעשייה של אגריטק ופודטק ותיירות רלוונטית לאזור. ואזור שני שהוא דיבר עליו זה על הנגב,
ועל טכנולוגיות של אנרגיה, מים, חקלאות, לא יודע אם אתם יודעים, אבל נטפים, או סליחה, הטפטפות, זה המצאה ישראלית, שבאה מהאין, לא מהיש. זאת אומרת, מישהו הסתכל ואמר, רגע, אם אין מים, אז במקום להשקות 100% מהשדה שצריך 5% מהשטח, בוא נעשה את זה הפוך. זאת אומרת, ניתן ל-5% את 100%. אז זה הראש היצירתי שיש פה, ותיירות מדבר, והאזור השלישי זה יהודה ושומרון, שאפשר לפתח שם פקי תעשייה ולייצר מקומות תעסוקה גם לאוכלוסייה הפלסטינית ותיירות תנ"ך. זאת אומרת, ממש לקח את החשיבה האסטרטגית ותרגם אותה לרמה של מדינה. מצד שני, אני גם קצת בדיפרסיה. אנחנו ראינו איזה מהפכה הצליח לעשות כחלון פה בישראל. בואו רגע רק נבין מה היה, בסדר? אני רק מזכיר לכולנו שעד לפני 6 שנים כל אחד מאיתנו שילם בערך 300 שקל לקו. וגם זה היה ככה וככה, ואם מדבר ככה אז ככה וזה, לא הכל כלול ב-300 שקל. נניח שהעלות, ואני חושב שהיא פחות, אבל נניח שהעלות היא 30 שקל. זאת אומרת, הרווח של החברה הוא 270 שקל, תכפילו את זה במספר הקווים שהיו לנו. מהפכת הסלולר, כחלון, שהכניס את התחרות, הפכה את זה לבערך פחות מ-50 שקל, אני משלם ב-Wi-4G 29 שקל לכל החיים. אתם יודעים מה, אני קונה גם 5 שנים, אני מתכוון לחיות יותר, אבל גם 5 שנים, 29 שקל, סבבה. אז אנחנו, לכל אחד מאיתנו, נשאר בכיס 250 שקל פנוי כפול מספר הקווים שהיו לנו. ריאלית, בכיס. חברות הסלולר צריכות היום להתמודד עם מציאות הרבה יותר קשה, הרווח שלהם, תעשו חשבון, הוא נחתך מ-270 ל-20 ואולי אפילו פחות, והתוצאות, ואנחנו יכולים לראות הרבה מאוד השלכות של הדבר הזה. למה אני בדיפרסיה? כי כחלון ניסה לעשות בעולם הדיור, ויושבים פה גם חבר'ה צעירים, את מה שהוא עשה בסלולר. אבל לעשות את זה בדיור זה לא בדיוק כמו לעשות את זה בסלולר. הוא עשה כמה מהלכים מאוד מאוד חשובים. למשל, הוא לקח את רשות מקרקעין ישראל אליו. זאת אומרת, איך סוגרים מעגל, end to end. הגישה והכיוון היה נכון. רק מה, זה לא תהליך שקורה בשלושה חודשים או חצי שנה. אגב, אני שמעתי את כחלון בהרצאה אינטימית, הוא היה כן מספיק להגיד, התוכנית בכלל לא שלי, זה של השר אריאל משס, אני רק לקחתי את התוכנית ויישמתי אותה. אבל הוא ניסה לעבוד בזה 3.5 שנים, ועכשיו, כמו שאתם יודעים, אין ממשלה. ומה אני קורא בעיתון? אני קורא בעיתון שאת כל הפרויקט הזה הולכים עכשיו לחלק בין 4 משרדים. אתם מבינים שזה כנראה לעולם לא יקרה. זאת אומרת, ברגע שזה יהיה בין 4 משרדים, אנחנו יכולים לשכוח ממהפכת הדיור, ולכן אני קצת בדיפרסיה, כי יש לנו 3 ילדים פה שאני מבין שעתידם יהיה קצת יותר מורכב. רוצה להגיד משהו ברמת הענף, אוקיי? כולנו זוכרים את בועת ההייטק. זה לא קרה מזמן, זה אמנם היה לפני בערך 17-18 שנים, אבל קראתי כתבה מעניינת שמשווים בעצם בין 3 תקופות, שנות ה-70, תחילת שנות ה-2000, בועת ההייטק ועכשיו, והשאלה ששמו על השולחן, האם אנחנו נמצאים בבועה. דרך אגב, אתם יכולים לראות שמבין הרשימה הזאת, היחידה שנשארה בטופ זה מייקרוסופט, ואני מסתובב ומראים פה שהמצב הוא פחות נורא ממה שהיה בבועת ההייטק. יכולים למשל לראות את השווי שוק אל מול הרווחים בין מה שהיה ב-2000 ל-2019, זאת אומרת, המצב הוא לא ממש בועתי, אבל מה שאני רואה זה שאני זוכר שבערך יום לפני שמה שנקרא הבועה התפוצצה, הייתי במפגש הלומנאי, מה שאנחנו עושים פה, אני למדתי בתוכנית אקזקטיבי MBA בתל אביב, והגיע זה פרופסור בהרווארד, שסיפר שהוא לא מצליח להבין את המהלך של הרכישה של, פרח לי, את AOL. מי רכש את AOL? מה? טיים וורנר. הוא אמר, לא מבין את העסקה הזאת. דיברו אז במושגים של כלכלה חדשה, הייתה כלכלה של הוצאות. הוא אמר, עשיתי חישוב, ייקח 300 שנים להחזיר את הכסף הזה. עכשיו אנחנו הסתכלנו עליו בזיזול, אמרנו זה מהאולד סקול, הוא לא מבין על מה הוא מדבר, אבל 3 חודשים אחרי זה הסתבר שבסוף אם לא בא לקוח ולא משלם כסף, אתה יכול להיות עם רעיונות מפה ועד ורשה. ואנחנו כל הזמן קוראים על אקזיטים ומיזוגים ורכישות בעולם הסייבר. אני רואה, מסתובב בחברות, אני רואה איך חזרנו למצב שבו העובדים מנהלים את החברות. זאת אומרת, יש מרדף היום אחרי חברות, אני רואה את המשכורות, את השכר, טס לשמיים, ובסוף אני יודע שרווח זה הכנסות פחות הוצאות, אני קצת מוטרד, האם אנחנו נמצאים בבוע.
החלק השלישי, אני רוצה לדבר ממש על, על המיקרו, תכף יעלו פה ארבעה אנשים יקרים וידברו כל אחד על העולם שלו, מה עושים עם רעיונות, מה עושים עם מחשבות, כדי בסופו של דבר ללכת למכולת, כי עם רעיונות לא הולכים למכולת, אתה צריך ללכת בסוף עם משהו שמישהו מוכן לשלם עליו כסף. ובעניין הזה אני רק רוצה להזכיר את מה שצ'רצ'יל אמר, שהוא מאוד אוהב אסטרטגיה, סבבה, אבל הוא בסוף מתעניין מאוד בתוצאות. אז אנחנו נשמע פה על תוצאות, ואני מאחל לכולנו שנהנה.